היי וברוכים הבאים לשיעור שלנו, איך לתכנן מפה בעזרת גוגל מפס. זה אחד הדברים שהכי חשובים ועוזרים לי בטיולים, זה כאשר אני מגיעה ליעד חדש עם מפה מסומנת היטב, בשלל אטרקציות, מסעדות, מומלצות ומסלולים שאני מתכננת. ככה קל לי יותר לתכנן כל יום וגם להבין את המחקים בין שני נקודות שונות. אציג בפניכם תוך הבלוג. אתם יכולים לראות פה את המפה האטרקציות ברומא. ניתן לראות במפה אתרים מרכזיים שסימנתי, מסעדות ובתי קפה. על ידי לחיצה על המקרא כאן בצד אתם תוכלו לראות את השכבות של המפה שסידרתי. אתרים מרכזיים, מסעדות ובתי קפה ותכנון מסלול לפי כל יום. יום שבת האטרקציות המרכזיות שתכננתי להגיע אליהן. יום ראשון, שני, מסודר לפי כל יום. אפילו יום טיול אל פומפי שתכננו לעשות, בסוף הוא לא יצא לפועל. אבל יש לנו את התוכנית שלו במפה. בעצם בעזרת גוגל מפס תכננתי את כל הטיול מא' ועד ת', ועל המפה הלבשתי גם כמובן מסעדות מומלצות ובתי קפה ופאבים שאני רציתי לשבת בהם. אתם יכולים לראות שסימנתי כל אחד מסעדה, פאב או בית קפה. עכשיו אני אראה לכם בעצם איך הכנתי את זה. הדבר הראשון שצריך לעשות, אנחנו ניכנס לאתר של גוגל מפס. נלחץ כאן על הלחצן הזה, תפריט. ופה בתוך הרשימה אצלי הגוגל מפס הוא בעברית. אז אני נלחץ על המקומות שלך. ברגע שלחצתי זה יפתח לי כל מיני אופציות, ובעצם מה שמעניין אותי זה המפות. אלה כל המפות שכבר תכננתי. ועכשיו אני רוצה פה בתחתית העמודה, יש אופציה ליצור מפה חדשה. אוקיי, זו מפה ללא שם, אני יכולה לקרוא לה באיזה שם שאני אבחר. אני אגיד, אבחר מפה לחיפה. אני יכולה להוסיף תיאור. אוקיי, והמפה בעצם עובדת על שכבות. כל שכבה שאני כותבת, בוחרת, אני יכולה להגדיר אותה שתציג לי מה שהיא רוצה. אני אגיד שכבה ראשונה, אני רוצה פאבים. מוסיפה עוד שכבה, שכבה השנייה תהיה אטרקציות. ושכבה שלישית מסעדות, ושכבה הרביעית והאחרונה לדוגמה שלנו היא תהיה מסלול טיול. אוקיי, אז עכשיו יש לנו בעצם את השלד שאנחנו רוצים, פאבים, אטרקציות, מסעדות ומסלולי טיול. אני רוצה למצוא את הפאבים שיש בחיפה. אני עשיתי בדיקה וראיתי שיש פאב מגניב שנקרא איזה, אז אני רושמת פה בחיפוש איזה. זה משלים לי אוטומטית לאופציות שקיימות. ובעצם הנה איזה, אני רוצה להוסיף אותו למפה. עכשיו, ברגע שאני לוחצת תוסף למפה, זה יוסיף לי לכל המקומות שיש בהם וי. אני לא רוצה במסלול טיול שזה ייכנס, אני לא רוצה במסעדות, אני לא רוצה באטרקציות, אני רוצה שיתווסף לי איזה רק לפאבים. ואני לוחצת תוסף למפה, ויש לי את האיזה. ובמפה אני יכולה לראות עוד כל מיני אטרקציות באזור שאני יכולה לבחון אם יש עוד דברים שמעניינים אותי. אני אבחר עוד פאב להוסיף למפה שלי, נגיד הבר גלים, שהוא בר שיתופי בבת גלים. ברגע שמצאתי אותו, מוסיפה אותו גם למפה, לזה של הפאבים. עכשיו אני יכולה לשנות את הסימניות שיש לי פה. יש פה אופציה לבחור סגנון, שזה לבחור בעצם את הצבע ואת הסמל. הסמלים פה הם נורא בקטן. נגיד אני רוצה פאב, אז אני יכולה לבחור כוסת מרטיני כדי לסמן את הפאב, ואני רוצה שזה יהיה בצבע סגול, לא סגול, כתום לדוגמה.
אוקיי, אז ברגע שסיימתי לסמן לי את הפאבים, אני אשנה גם את האיזה כדי שיבלוט יותר לצבע כתום עם הסימון של הקוס מרטיני. אוקיי, יש לי את הפאבים, עכשיו אני רוצה לסמן אטרקציות. אני יוריד את הסימון מהפאבים כדי שלא ייכנס לי. אטרקציה ראשונה שאני רוצה כמובן בעל חיפה, זה הגנים הבאיים. גנים הבאיים, מוסיפה למפה. מלבד הגנים הבאיים אני ארצה את גן הפסלים. מוסיפה. אני ארצה את נחל לוטם על המסלול יפהפה. מוסיפה. ומדטק. יצא לי לא טוב. מדטק. אוקיי, הוספתי לי ארבע... הוספתי ארבע אטרקציות ומסעדות. נבחר מסעדות לדוגמה, נגיד פאטוש. מוסיפה למפה. רפאלו, זה המסעדה האיטלקית המועדפת על האישית בחיפה. ופלאפל הסקנים כמובן, פלאפל. אוקיי, הוספתי שלוש מסעדות, ועכשיו בעצם אני רוצה ליצור לי מסלול טיול ליום ראשון. כדי להוסיף מסלול, אני בוחרת, כאן יש לנו סימון של אוסף מסלול. ובעצם, אוקיי, בגלל שהיה מסומן לי פלאפל הסקנים, זה הופיע לי כנקודה ראשונה, אני לא רוצה אותה, אני רוצה להתחיל את הסימון מאפס. הסימון מתחיל בעצם, אני מגיעה מרכבת בת גלים, מתחילת היום שלי. מרכבת בת גלים אני רוצה להגיע לארוחת בוקר בפאטוש. ואחרי פאטוש אני רוצה ללכת למדטק. ולאחר מכן אני אעשה ארוחת אחר הצהריים בפלאפל הסקנים. הנה, זה מצא. אוקיי, תסתכלו. אני בעצם רואה שהמסלול פה לא הגיוני. אני יכולה להחליט לסדר את המקומות שאני אגיע אליהם. אני רואה ש-B מאוד קרוב ל-D, אז אני אשנה אותם ואשים את ה-C מאחור, ואז בעצם אני עושה מסלול יותר הגיוני. פחות הגיוני מבחינת האוכל, כי ישר אחרי פאטוש ללכת לאכול פלאפל, זה לא כל כך מתאים, אבל בהנחה בזה השתי אטרקציות, אז אני יכולה בעצם בקלות וויזואלית מאוד לראות מה יותר נכון לי להגיע. ובאיזה סדר של האטרקציות, איזה מסעדות קרובות, אני יכולה, נגיד אני רוצה לשלב באמצע היום פאבים, אז אני יכולה לראות איפה הפאבים שסימנתי ומה מהם קרוב לי למסלול שתכננתי לעשות בכל מקרה. במקרה הזה שני הפאבים שסימנתי לא כל כך קרובים, אבל בהנחה ואתם בוחרים הרבה פאבים להכניס לעצמכם לרשימה, אז יש סיכוי שתראו מה בעצם נמצא לכם על המסלול. מבחינת התכנון של המסלול, אתם יכולים לשנות את זה לנהיגה, אופניים או הליכה רגלית. ואם אתם רוצים פירוט של המסלול בעצם, אתם יכולים לחוץ פה ולראות מסלול מפורט, וזה אומר לכם כמה זמן הליכה וכמה מרחק הליכה זה. בעצם לתכנון של כל המסלול שעשינו פה. ועשיתי, זה באמת לוקח באזור 51 דקות כל המסלול הזה, זה יצא לי לעשות אותו כמה פעמים, אבל הם לא מתחשבים פה בעליות, אל תשכחו את זה. אוקיי, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי בעמוד הפייסבוק או פה בתגובות. אם יש לכם עוד דברים שאתם רוצים שאני אכין סרטונים עליהם שיעזרו לכם לתכנן את הטיולים שלכם, אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי. אני מקווה שהכל היה ברור ושזה עזר לכם, ואם יש עוד שאלות, אל תשכחו אני פה.